אהלן חברים, כאן איתמר בלומנפלד ואני כאן במקום מדהים בנמל תל אביב בשישי בצהריים. הגעתי לאיזשהו מקום נסתר כזה יפה שאנשים לא מכירים, וזה הזכיר לי את העובדה שרובנו באמת לא מודעים למה שאפשר בשבילנו, ורובנו, רוב האנשים מסתפקים במועט ולא מתקדמים. ואני חושב שככל שאנחנו נהיה יותר מודעים ואנחנו נדע יותר מה אפשרי בשבילנו, אנחנו יכולים לפרוץ גבולות, ואני כאן כדי לעזור לכם לעשות את זה בעצם, לפרוץ גבולות. אני כאן כדי שתעשו פעולות ותגיעו לחופש כלכלי ותוכלו ליהנות ותוכלו לטייל בשישי וליהנות מהחיים. ואני כאן רציתי למצוא לכם המון בהצלחה ושיהיה סוף שבוע מעולה מפה, מהים המדהים הזה. וזהו, שיהיה סופש מדהים. אוהב את כולם.